ערב שבת קודש, פרשת פנחס, שהשם יברך אתכם בכל מיני דמיטב, בטוב גדול, בשמחה גדולה, באושר אליי, בריאות איתנה, בכל הטוב, בכל מכל כל, אמן ואמן. רואים פרשת השבוע, פרשת פנחס, רש"י אומר, פנחס בן עזר, בן אהרון הכהן, שהוא קנאי קנאתי. הוא אומר שם כמה ביזו אותו, כמה שהוא עושה את קנאת השם, ביזו אותו, קיללו אותו, השפילו אותו, אמרו לו, הסבא שלך זה יתרו, עבודה זרה, כמה עשו לו, כמה רע עשו לו, השבטים, שבטי ישראל. ומה הוא עשה? הוא עצמו חתך מהבשר שלו כביכול, היה קשה לעשות את זה. אומרת הגמרא, מספרת על זה שהיה טייס ראשון. מי זה הטייס הראשון? אומרת אלכסנדר מוקדון. אלכסנדר מוקדון, מי זה היה המטוס שלו? זה היה נשר גדול. מסופר שם שהיה לו נשר גדול, הוא היה רוכב עליו, הולך מהמלאכה, מקום למקום, זז מקום למקום עם הנשר עצמו. והדלק שלו, מה זה הדלק? הדלק שלו זה היה שנותן את הבשר עצמו, הבשר, ואז הוא היה מתרומם והיה טס. כמו שרואים, אנחנו רואים שפעלולים בקרקס או מקום אחר, שנותנים אוכל אחר לפני שהם עושים פעלול, נותנים להם איזה אוכל מסוים, ועל עצמם עושים את הפעלול עצמו. אז רואים ככה בדיוק אלכסנדר מוקדון, מה מאכיל אותו את הבשר? הנשר באמת מתרומם וטס. יום אחד התרומם עם הנשר, טס איתו עם הנשר, אז הנשר התיישב על איזה סלע גדול. ואז פתאום הבין אלכסנדר מוקדון שהנשר נגמר לו הדלק. מה זה הדלק? זה הבשר. באמת אלכסנדר מוקדון ניגש לתיק שלו, ראה שנגמר הבשר. מה עשה? לא התבלבל אלכסנדר מוקדון, לקח חרב, היה לו חרב חדה, חתך מהבשר שלו, מהרגל חתיכה קטנה של הבשר, נתן את זה באמת לנשר, הנשר התרומם, ובאמת התחיל לטס וחזרה לממלכה. אומרים חז"ל, מה אנחנו לומדים מזה? מה אנחנו לומדים מזה שאלכסנדר מוקדון הוא לא חלש, שהוא גיבור? אז לומדים מזה, חז"ל אומרים שאנחנו לומדים מהדבר הזה, מהפרשה גם עצמה, שהוא חתך מהבשר שלו. אדם לפעמים קם בבוקר, קשה לו, הוא חותך מהבשר שלו, קשה לו הקימה בבוקר, לקבוע את עם התורה, ללכת שיעורי תורה, ללמוד תורה, קשה לו הדבר הזה. אבל אם הוא חותך מהבשר החי שלו, קשה לו בדבר הזה, אז פתאום הוא מתחיל להתרומם. מה זה להתרומם? פתאום מסתכל לו דברים, אם זה בפרנסה, בשלום בית, חינוך הילדים, בחיים עצמם שהוא צריך דברים שיסתדרו, אז דברים מסתדרים לו. רואים כמה אנחנו לומדים מהפרשה הזאת, כמה האדם מוסר נפש הקדוש ברוך הוא, חותך מהבשר החי שלו, ומה הוא מצליח אחרי זה להתרומם? כמו הנשר, מתרומם וטס. דברים מסתדרים לו, יצא טוב ביותר, גם ברוחני וגם בגשמי. בזכות הפרשה הזאת נראה באמת כל הישועות, כל הברכות, כל הטוב הגדול. נראה שורה גדולה ברחמים, בכל הטוב אשר עלינו, בכל מכל כל, אמן ואמן. שבת שלום מבורך.